דאוב יוסף יקר, חזרתי, עכשיו מביקורי הראשון בדימונה. ואני שיקור מהתפעלות ומשמחה על קל מה שראיתי. ישראל מלאה פלאים, דימונה היא פלא הפלאים. הצמחייה המהירה, היציבות של העולים, הסידורים הנעים, בריכת השחייה, העצים, התיישבות וותיקים. מיזוג גאלויות זה מפעל מוצלח לא יאמן, ונזכרתי מיד בך שהנחתי היסוד לפעול פלאי זה ותבוא עליך ברכה. צריך לדעתי להביא קל תייר לדימונה, לראות מה עשו יהודי מרוקו ויהודים ישראליים במדבר שומר. אשריך שזכית לייסד מפעל מבורך זה. שלך, דוד בן גוריון. אוי, נכדי היקר, כמה אני מתרגשת לספר את סיפורי, סיפור צמיחתה של העיר שלנו, דימונה. אכול את הסוכריה הזו, וניסע יחד בזמן למעברה, השכונה הראשונה של דימונה. הגענו לכאן לפני 70 שנה, למקום הזה שקראו לו דימונה. הכל היה זר, שונה ממה שהכרנו. היינו משפחה גדולה, עולים חדשים, בלי הרבה. הגענו ישר למעברה. לא אשכח את היום הזה. לא היו לנו בתים, רק צריפים ופחונים. הכל היה חול ורוח. החום בימים היה בלתי נסבל, ובלילות קור מקפיא. לא היו מים זורמים, לא חשמל, לא מקלחות, רק מקלחת אחת בצריף רעוע וחדר שירותים אחד. לא היה לכם טלפונים? לא חמוד. פחדתי מהחושך, מהבדידות, מהעתיד הלא נודע. אבל הכי קשה היה הגעגוע לבית, למשפחה, לחיים שהשארנו מאחור. לפעמים הייתי מתעוררת בלילה ובוכה בשקט כדי שאמא לא תשמע. היינו עולים חדשים, זרים, במקום זר, בלי שפה, בלי חברים, בלי כלום. אבל האנשים סביבנו היו מקסימים. 50 משפחות היינו שם. רובם, כמונו, הגיעו ממרוקו. כולם אנשים טובים שדאגו אחד לשני. למדנו להסתדר עם מה שיש, לחגוג את החיים גם כשהיה קשה, ולחלום על עתיד טוב יותר. למדנו להיות חזקים, לתמוך אחד בשני. היו לנו חלומות, תקוות, רצון לבנות חיים חדשים. עבדנו קשה, מהבוקר עד הלילה, כדי להפוך את המדבר הזה לבית. בנינו בתים מאבנים, סללנו כבישים, שתלנו עצים. לאט לאט דימונה התחילה לפרוח, אבל זה לא היה קל. היו רגעים של ייאוש, של תסכול, של כאב, אבל תמיד הייתה בנו האמונה, את הכוח להתגבר על הכל. סבתא, איזה סיפור חיים מרתק יש לך. אתה יודע? דימונה של היום היא עולם אחר לגמרי מהמעברה אליה הגעתי ועליה סיפרתי לך. היום אני ואתה מתגוררים בשכונת השחר. שכונה שהיא כמו חלום שמתגשם,
בתים יפים, פארקים ירוקים, בתי ספר חדשים, בית ספר אמיר. הכל נראה כל כך מסודר ומטופח, כל כך שונה מהמעברה, מהחול והצריפים. כמה אני גאה לראות איך דימונה צמחה ופרחה בזכות האנשים שחיו בה, שעבדו קשה ולא ויתרו. שכונת השחר היא כמו מתנה לדור שלך. וואו, לגמרי. יש בה הכל, בתים מרווחים עם גינות יפות ובריכות, מקומות משחק לילדים, בתי ספר, מתנס, והיא עוד הולכת ומתפתחת. נוספים בה עוד ועוד רחובות, עוד בתים, מתוכננים לקום במרכזי קניות, מרכז ספורט. איזה מקום שכיף לגדול בו. אבל הכי חשוב, יש בשכונה הזו קהילת חזקה. אנשים שאכפת להם אחד מהשני. זה מה שלמדנו במעברה. וזה מה שאנחנו מעבירים לדורות הבאים. בהקמת שכונת השחר תכננו כל פרט, כל רחוב, כל פארק. השקיעו מחשבה, אהבה, תשוקה, וזה הצליח. שכונת השחר היא גאווה לדימונה. היא סמל לניצחון הרוח האנושית. שכונה בה אנשים מרגישים שייכים. שכונה בה יש עתיד. שכונה בה גדלים הילדים בשמחה. שכונת השחר היא גאווה לדימונה. וואו, סבתא, איזה סיפור. סבתא, עכשיו אני אקח אותך למסע בשכונת העתיד של דימונה, בעוד 70 שנה. בעוד 70 שנה. דימונה תהיה עיר אחרת לגמרי. שכונת העתיד, מלאה בטכנולוגיה מתקדמת, בתים חכמים, מכוניות מעופפות, רובוטים שעוזרים לנו בכל דבר. והכי חשוב, אני מקווה שגם בעתיד האנשים יזכרו את הערכים של סבתא שלי, את החשיבות של הקהילה, את החוזק של הרוח האנושית ואת האהבה למקום הזה שנקרא דימונה.